ועכשיו רק נקשיב לו, זה מה אתה יודע למה הוא אמר? הוא לא אמר את זה כדי לבחון אותך, הוא לא אמר את זה כדי להקוץ אותך, הוא לא אמר את זה בציניות, הוא לא אמר את זה למישהו בהקשר מסוים. אני מסביר עוד פעם, אני מתייחס לפחות אליי גם כן. כשאני אומר משפט, הרבה פעמים אני אומר משפט. אבל מי אמר שאני חושב שזה נכון בכלל? אני אומר משפט, אתה, אל תגידי, הוא אמר. רגע, למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר? אני חייב להבין למה הוא אמר את זה. הוא אמר את זה ביחס לבן אדם ששאל, הוא אמר את זה ביחס באופן מוחלט, הוא אמר את זה באופן יחסי. כל עצה של אדם שומע, אף פעם אל תיקח את הדברים כהווייתם. דבר על למה הוא אמר את זה, אם תחשוב שיש סיבה למה הוא אמר את זה, עכשיו תקשיב לזה ותדע שאתה מקשיב בסוף לעצמך. כי אתה חושב שזה נכון, כי אתה מבין למה הוא אמר את זה. אבל אל תיקח משהו שאמרו לך, תגיד אמרו לי, אז מה הם אמרו לך? מי אמר שזה נכון? מי אמר שהתכוונו לזה? מי אמר שהבנת? מי אמר ששם? תמיד תשאל למה הוא אמר. כי הרבה פעמים בן אדם שואל שאלה והוא מקבל תשובה, אבל התשובה נאמרה לאותו אדם, לאותו שעה, לאותו תאריך, באותו הקשר, באותו עניין, אבל בן אדם אחר בכלל צריך משהו אחר נגיד, צריך את ההפך של הדבר, או שכל הפוך, או שכל נגדי, או משהו אחר. לכן כשאתה שומע עצה, תמיד ישאל עצמך, למה אמרו אותה? לא כמו תוכי תעשה. למרות, שאם תעשה כמו תוכי עד הסוף, זה גם יעבוד לך. למה? כי כל דבר שאתה עושה עד הסוף, יעבוד לך. אוקיי? אבל בעיקרון, אם אתה לא מתכונן לעשות את זה עד הסוף, אז תשאל למה אמרו. והאמת היא, שאם אתה לא תעשה עד הסוף, זה לא יעבוד לך גם אם תבין למה אמרו. אבל בכל מקרה, עדיף שתבין למה אמרו, ואז תקבל שכל, ואז אולי יהיה לך טוב. מה אתה? שאם מישהו אומר לי משהו, אז קודם כל לשאול את עצמי. מי אומר לך משהו? מישהו שאתה חושב להאמין לו משהו כזה. כן. מישהו שאתה חושב שהוא חכם. אבל אפשר להגיד גם על כל בן אדם? לא, כי כל בן אדם אתה מלכתחילה שאתה לא מאמין לו. כאילו, אתה שואל את עצמך, למה שאני אקשיב לו בכלל? דיברתי על הוא, שאתה אומר, אין, הוא אמר, הוא אמר, אני אעשה. אז מה אם הוא אמר? אולי הוא התכוון ההפך. אז מה אתה צריך לעשות? ברגע שאתה מבין למה הוא אמר את זה, אז תחשוב אם אתה רוצה לשמוע על זה, ואז בעצם אתה שומע לעצמך, כי אתה יודע, אתה... ואז אתה גם תמיד נשאר דרוך, שאתה מטיל ספק, אתה יודע שאתה מקשיב לזה, כי אתה חושב שזה נכון. אבל אף פעם אל תעשה מה שאמרו לך בלי שתבין למה. אם אתה עושה בלי שאמרו למה, תזכור שאתה מאמין לזה. זה בסדר גמור, זאת אומרת, ואם אני לא מבין למה, אז מה לעשות? אז תעשה מה שהבנת, אבל תזכור שאתה רק מאמין שצריך לעשות את זה. נגיד לדוגמה שאתה, נגיד ירד, יש לך ספק, אז לא יודעת מה לעשות. אומרת, אוקיי, אליעד אמר, נגיד אני אקשיב לו נניח. אומרת, אבל למה הוא אמר אני לא יודעת? לא, אז אם אני לא יודעת למה הוא אמר, אז לעשות או לא לעשות? תשובה, נגיד שתעשי כפי מה שהבנת, אבל תזכרי שאת רק מאמינה שזה מה שנאמר. יכול להיות שגם הכוונה ההפך. תמיד לדעת שעד שאתה לא מבין למה, אתה לא בטוח מה האמת. זה כמו אצל ה... אל תאמין לך, אל בקיצור. מה כן אבל? אם מישהו אומר לך משהו, אל תסתמך על זה ב-100%. תקבל את זה בתור משהו ש... תבדוק את זה, תבדוק למה, למה הוא אמר. אני אומר לך שהפכות לגבי, אני אומר עוד פעם, אני הרבה פעמים אומר משהו שאני חושב את ההפך שלו. למרות שאני בדרך כלל אומר שחושב את ההפך שלו, אבל לא משנה, הרבה פעמים אני אומר משהו שזה לא באמת, זה רק סתם, אמרתי לבן אדם בשביל לבחון אותו, בשביל לראות כמה הוא רציני, בשביל כל מיני דברים, כאילו, אבל זה לא באמת הכוונה שתעשה את זה, זה בכלל ההפך שתעשה. לכן, תמיד תשאל את עצמך למה הוא אמר, הוא אמר לי את זה כדי לבדוק אותי, הוא אמר לי את זה בציניות, הוא אמר לי את זה ברצינות, אמר לי את זה כי ככה, אמר לי את זה כי ככה. תנסה להתחבר, ואני אגיד יותר מזה, להבין למה הוא אמר את מה שהוא אמר, זה יותר חשוב מאשר לעשות את מה שהוא אמר. שמעת? כשמישהו חכם אומר לך משהו, יותר חשוב שתבין למה הוא אמר את זה, מאשר שתעשה את מה שהוא אמר. כל המטרה שהוא אומר לך תעשה, בשביל שתשאל את עצמך למה אני עושה, ואז תבין, ואז תקבל שכל, כי בסוף הפתרון זה פה. הפתרון הוא בלהבין, אם תבין למה הוא אמר, זה בעצם שואל איך הוא חושב. איך הוא חושב? פתרת את הבעיה, עכשיו תעשה גם מה שאתה רוצה. יותר חשוב שתבין למה הוא אמר, מאשר שתעשה את מה שהוא אמר. אז מה שאתה אומר, שכאילו כל מה שאתה אומר, שאתה אומר. כמשל, כן. כמשל. לא צריך להאמין? ברור, ברור שלא. גם בספר שלך, שאתה כותב כאילו שאנחנו לא צריכים להאמין משהו.
לגמרי. וגם למה שאני אומר לך עכשיו שאת לא צריכה להאמין, גם לזה את לא צריכה להאמין. אבל יש לי בעיה, כי כשאני קוראת את הספר שלך, אני מאמינה לכל מילה. בסדר, אז תאמיני גם למה שכתוב בהתחלה. אז יפה. אז תאמיני גם למה שכתוב בהתחלה את הספר, שעד שאתה לא מבין את ההפך שלו, אז עוד לא הבנת גם את הספר. בהתחלה את הספר כתוב, עד שלא הבנת שההפך גם הגיוני באותו מידה, אז עוד לא הבנת את הספר. אז זהו, כשאני קוראת את הספר, ואני זוכרת שיש גם את הדף הראשון שאתה אומר את זה, אבל אני אומרת, אבל אני מאמינה, וזה נשמע לי הגיוני, וזה מסתדר לי טוב. אבל אני שוב חוזרת לדף הראשון, ואני אומר, לא להאמין. אז למה להאמין? זה לא מה שכתוב, עד שלא הבנת. כל הזכויות שמורות. עד שלא הבנת שגם ההפך נכון באותה מידה, לא הבנת את מה שכתוב. או לא הבנת את המהות של מה שכתוב. אני מסביר לך, שאם את קוראת פרק בספר, וזה נראה לך הגיוני, הכי חשוב שתשאלי את עצמך למה אני חושבת שזה הגיוני, למה זה נראה לי הגיוני. זה יותר חשוב מכל השאר. להבין את הדבר זה יותר חשוב מהדבר עצמו. לשאול למה זה נראה לי הגיוני? כן, זה יותר חשוב להיצמד לזה. נגיד שמישהו אומר, תיצמד לאמת. טוב, ועכשיו אני אצמד לאמת. אם אני אבין, אבל אם, למה אל תיצמד לאמת? רק נסה להבין למה אמרו לך להיצמד לאמת, זה יותר חשוב לשאול אותי להיצמד לאמת. נגיד שאני אומר למישהו, אתה תצמד לאמת, מה עכשיו תצמד לאמת? אני אומר, במקום להצמד לאמת, נסה להבין למה אמרו לך להצמד לאמת. זה יותר, יותר, תביא לך יותר תועלת שתבין את זה, מאשר אם תעשה את זה. בסדר, אבל גם אם אני למשל קוראת את הספר ואני מצמדת לאמת, אני רואה שכל מה שאני קוראת, זה מתחבר לי טוב, זה נכון. אוקיי, כי את חושבת שזה נכון. לא, אבל במקרה כזה, את חושבת שזה נכון. זה לא שאת מאמינה שזה נכון. באופן יחסי, ואני דיברתי על דבר אחד, אם כתוב תקפוץ מהגג, אל תקפוץ מהגג, תשאל למה אמרתי תקפוץ מהגג, זה מה שאמרתי, ואם כתוב אל תקפוץ מהגג, זה לא אומר שלא תקפוץ מהגג, תשאל למה אמר לי אל תקפוץ מהגג, אולי צריך לקפוץ, הוא רק אמר לי אל תקפוץ, תשאל למה, למה, אפשר להבין למה, ואם אתה תבין למה אמרו לך את מה שאמרו לך, זה כבר לא משנה אם תקפוץ או לא. מה שחשוב זה תבין את הלמה, תבין את השכל שעומד מאחורי הסיפור. מה אתה רוצה להגיד? רציתי לשאול אותך למה דווקא כתבת את זה בספר ולא את ההפך. במקרה, בספר להיות אלוהים גם כתוב את שני הצדדים. אם אתה מאמין לספר ואתה מאמין לשני הצדדים... טוב, הבנו את זה? בהתחלה אמרת כשמישהו חכם. כשמישהו שאתה חושב שהוא חכם, לצורך העניין, כי אתה לא יודע שהוא חכם. אז מה השאלה? אין פה שאלה. ברגע שהוא עושה את זה, חושב ש... תראה, אם אתה אומר את האמת, אין שאלות. אתה הופך את המחויב, את האפשרי למחויב, נוצרת שאלה, מי אמר? אם אתה אומר מראש, תקשיב, זה רק אפשרי. אז רק אפשרי, אז מה השאלה? איך יודעים למי להקשיב? לעצמך. אלא מה? שזה לא סותר את זה, שאתה עדיין יכול לקחת טיפים מאחרים. עכשיו, אבל אם אתה אומר לי משהו... בסוף אתה מקשיב לעצמך, אלא מה? שגם אם אתה מקשיב לעצמך, אתה אומר, בוא נבדוק מישהו שיש לו...